בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. והיום ננסה להסביר קצת מדברי רבותינו מה פירוש מה שהגמרא אומרת בסנהדרין דף צדיק ח עמוד ב, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. מה זאת אומרת יעסוק בתורה ובגמילות חסדים? ההסבר הכי טוב זה על ידי סיפור, או על ידי סיפורים. אבל כשאנחנו נבוא ונסביר את העניין הזה בסייעתא דשמיא, שישמע, אחרי השיעור הוא יוכל לבדוק איפה הוא נמצא בדבר הזה, בעסק הזה שנקרא תורה וגמילות חסדים. התפרסמה כתבה לאחרונה בעיתון חרדי על אחד מהאנשים העשירים שעושה הרבה מצוות למען עם ישראל, הוא נלחם קשה מאוד בהתבוללות. השם שלו לוויוב, כולם מכירים אותו. והוא סיפר שבעצם אבא שלו, רבי אבנר, יום אחד נכנס אליו למשרד, אבא שלו היה יהודי, חסיד חב"ד אמיתי, והוא רואה את לוויוב מתעסק בצלוחית של יהלומים יקרים. הוא התחיל לצעוק עליו. אומר לו, אנשים מתבוללים ואתה מתעסק בשטויות האלה? אנשים מתבוללים בקזחסטן, בבוכרה, ברוסיה, ואתה מתעסק ביהלומים? והוא בעצם הוביל אותו לדבר הזה, שכל העסק שלו, כל הכספים שלו, כמה שיותר, לבוא ולעשות, להילחם בנושא הזה של ההתבוללות. בכל מקום שהוא. תרם לזה כבר מאות מיליונים של דולרים במשך השנים. והוא עצמו סיפר, אומר בעצם, שאלו אותו לגבי העסקים. הוא אמר, תראה, להיות עשיר זה קשה באופן מסוים. למה? כי אתה בעצם, כשיש לך קשיים בעניינים של הכלכלה, הרבה פעמים אתה לא ישן בלילה. כי אתה חושב, רגע, אם עכשיו ירדו המניות, אם עכשיו ירדה החברה, אם עכשיו הפסיקו את הבנייה באיזה מקום, אם עכשיו יש איזו מלחמה שאוטומטית מעטת את הקצב של כל מיני דברים, אתה משלם הוצאות, אין הכנסות, אז אפילו שהוא לא ירעב מחר, אבל הוא מושקע בפרויקטים שצריכים להכניס מיליונים, מיליארדים, לא משנה כמה, אבל צריכים להכניס ברגע שזה נתקע. הוא אומר, וכן, קורה לי גם, במרומי גילו, שהוא לא ישן בלילה לפעמים. לא ישן בלילה. כי עסקים הם בעצם חלק מהתהליך החיים שלו, שהוא מושקע בהם כל כך. המחשבה הזאת, לא לישון בלילה, היא מוכרת לכל אדם שמשקיע את כל החיים שלו בעסק. כי הוא בעצם רוצה שהעסק יצליח, הוא יודע שהעסק הזה זה בעצם משהו שיכול להוביל לו איזה סוג מסוים של חיים שהוא רוצה. הוא מוכן לוותר על הרבה נוחיות בשביל לבוא ולהרוויח את העסק הזה. אם יש לו איזה פגישה חשובה לעסק ובדיוק יש לו איזה חתונה של חבר, הוא יגיד לו, סליחה, אני אוהב אותך, אני רוצה מאוד לבוא, אבל יש לי משהו, אין מה לעשות. פתחתי עסק, אני חייב לבוא ולהועיל. אני חייב לבוא ולשדרג את העסק. יש לי היום משהו שיכול להביא לי מקפצה לעסק. הסיבה הזאת שהרבה אנשים עושים כסף על גבי העסקים כושלים, כי הם באים ואומרים להם, תקשיבו, יש לי רעיון איך להביא לך אפשרות שאתה תהפוך מעסק כושל לעסק מצליח. מה עושה הבן אדם? לוקח את שארית הכסף שיש לו ושם את זה אצל אותו בן אדם, שהעסק שלו זה בסך הכל לקחת עסקים כושלים ולהפוך אותם לעסקים לא מתפקדים בכלל. אבל העסק שלו מצליח, כי יש הרבה עסקים כושלים. לא תמיד אנשים באמת נותנים את ההיצעה, אבל הכסף הוא כבר לקח. הנושא הזה של העסקים, כל הזמן, איך לעשות עסקים, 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 עסקים. בעולם העסקים, או באמריקה, או בכל העולם הבורסה, כבר עשו לזה משפט. Time is money. הזמן הוא שווה כסף, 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 כסף. מה זאת אומרת? אתה עכשיו יושב 5 דקות, אתה מעשן סיגריה, אוכל קורסון, שותה כוס קפה. כמה עלה לך הסיגריה? דולר. כמה עלה לך הקורסון? $2. כוס קפה? $2. סך הכל $5, נכון? לא. הפסדת עכשיו ב5 דקות הללו, יש סיכוי גדול $1,000, $2,000, $5,000, תלוי כמה אתה שווה. אם היית יכול לעשות ב5 דקות הללו, ואתה עכשיו בחרת לבוא ולבזבז אותם
על מה? על קורסון, על כוס קפה, על ים, לא משנה מה. אז ההנאה הזאת היא לא בעצם עולה לך רק מה שאתה משלם. יכול להיות שחמש דקות הללו, עלו לך $5,000 ועוד $5. זה בעצם הנקודה שאנשי עסקים מסתכלים על כל דבר. ככה הם עושים, עושים, עושים. זה אנשים שחיים את הכסף כמשוגעים. איך אומר הרב לסרי, עד גיל 40 הורסים את הבריאות בשביל הכסף. מגיל 40 הורסים את הכסף על הבריאות. ככה זה, גלגל. ואנשים, מרוב הלהט הזה, מרוב השיגעון הזה של העסקים, עסקים, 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 לא חיים את החיים. כשבן אדם עובד למשל באופן, בתוך חברה, זה לא חברה שלו. הוא לא כזה להוט לעשות עסקים. כי בסדר, יש לי משכורת, מינימום, אני מקבל $10,000 בחודש, $10,000, כל אחד לפי מקומו, 5,000, כל אחד לפי משהו. אין לו עניין לבוא ולייעל, אבל אם הוא עצמאי, זה העסק שלי, בניתי אותו ב-10 אצבעות, יש לו הרבה יותר יש בעיניים, הרבה יותר, הרבה יותר, הרבה יותר מוטיבציה לבוא ולגדול. כשחזל באים ומדברים על תורה, הם מכניסים פה את המילה שלכאורה הכי לא קשורה לתורה. יעסוק, לשון עסק. תגיד יעמול, תגיד יעשה, תגיד יקיים. לא, יעסוק. המילה יעסוק, רוצה להינצל מחבלי משיח, יעסוק בתורה בגמילות חסדים, מלמדת אותנו שזו המילה הכי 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 מקסימלית. כי הרי חבלו של משיח זה זמן של סכנה. זה זמן של סכנה. אפשר לדעת מה קורה. אפשר לדעת מה יהיה עוד רגע. איך יתפתח. איך יקרה הדבר כזה. וחזל אומרים, תקשיב, אתה צריך להיות המקסימלי. אתה צריך להיות באופן שלא יהיה שום סיבה להניש אותך. מה זאת אומרת שלא יהיה שום סיבה להניש אותך? הגמרא אומרת במסכת מנחות, בדף מג' עמוד א', שלא מענישים על מצוות עשה רק בעידנא דריתחא. מה זה מצוות עשה? למשל ציצית. אדם שלא שם ציצית, הוא לא חייב אם אין לו 4 כנפות. אבל ברגע שיש עידנא דריתחא בעולם, מה זה עידנא דריתחא? זמן של כעס בעולם, מענישים גם על עשה. למה? אתה יכול לעשות עוד מצווה. למה אתה לא עושה? אתה יודע שעכשיו מסוכן. הרי מגנים עשית. כסדות אתה הולך במקום שזורקים אבנים. שכפצים כן. אבל אם היו אומרים לך, תקשיב, יש בחוץ עכשיו איזה מחבל, ואתה חייב לצאת, מה היית עושה? לוקח נשקים, לוקח עניינים, לוקח שכפצים, לוקח דברים, כמה שיותר. אתה חייב לצאת. או שבכלל לא היית יוצא. אז אם עכשיו זה עידנא דריתחא מן השמיים, למה אתה לא עושה עוד עשה אחד? עכשיו, עידנא דריתחא זה חבלו של משיח. זה זמן של רתיחות, הקדוש ברוך הוא אומר. זה הזמן שיש עונשים, שהקדוש ברוך הוא אומר, זה הזמן שאין נקמות השם, אין נקמות הופיע. אז למה אתה לא עושה את המעשה הזה של העשה? ולכן חזק שהם באו ואמרו, את הדבר הזה שרוצה להינצל מחבלו של משיח, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים, הם בחרו דווקא בלשון יעסוק, ולא בלשון אחרת. כי לעסוק זה הכוונה משהו שאין לו גבולות. אם אני עובד אצלך, 8 שעות אני הולך הביתה, אבל אם העסק שלי זה העסק שלי, אז זה על חשבון האישה ועל חשבון הילדים ועל חשבון החיים ועל חשבון הטיולים ועל... כי זה העסק שלי. אני עושה עסק, אני לא עובד אצל מישהו. אני לא איזה, גמרתי את העבודה, אני יודע, אני מקבל את המשכורת שלי בסוף היום, הולך הביתה. לא, אין הולך הביתה. העסק איתי בכל מקום. שמעתי סיפור מעד ראייה, שהזמינו פעם את מרן הרב עובדיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, ש-11 שנה בפטירתו, תהיה השנה בחשבן, לדבר בכנס בפתח תקווה. הוא הגיע לשם, היה שם את אחד מרבני העיר, הרב פינטו, שהוא עד היום אחד מהרבנים שם, שבדיוק חזר ממרוקו והביא איתו ספרים עתיקים. אז איך שהרב הגיע, הוא הביא לו לבמה את הספרים, מול הרב. זה הספרים של הפוסק ההוא, כבודו הוא מכיר, מכיר ודאי הרב מכיר. וזה ספר עתיק. וזה עוד ספר, וזה עוד... שם ליד הרב הרמה, הוא היה בטוח. מתנה, הרב ייקח את זה.
ראו את זה מאות אנשים. הרב על המקום. כאילו מעולם לא ראה ספר. כאילו מעולם לא ראה גמרא. מוריד את המשקפיים, פותח את הספר, מתחיל ללמוד. רנטגן סורק את כל העוד עמוד, עוד עמוד. בינתיים הרבנים מדברים, הרב לא נמצא פה כבר, לא שומע ולא רואה ולא יודע איפה הוא בכלל. ועובר ועובר ועובר. בינתיים כולם אומרים, כולם לעמוד, לכבוד, מורנו ורבנו ועטרת ראשנו, שישא מדברותיו. והרב לא שומע בכלל, ממשיך ללמוד. אז הגיע העוזר, אומר לו הרב, הרב, חכים, אומר להם, לא, לא עכשיו, אחר כך. אני לומד. פה לרב, הקהלה מחכה. לא עכשיו, אני באמצע התשובה. לא הבינו. חבל שאני לא ראיתי את המחזה הזה. זה מחזה מחזק לכשעצמו. בן אדם מוקף, מאות אנשים. כל העולם מסביב מחכה ולא מעניין אותי. אני עכשיו עוסק בתורה. יש הסרטה, שאת זה אפשר לראות, שהגיע ביבי נתניהו עם שרי הממשלה לבית של הרב עובדיה. היה איזו החלטה, אמרו לו שבוע, והרב באותו יום שתה את הנס קפה הרגיל שלו, אכל, והתחיל ללמוד, לא מחכה לאף אחד, ויושב ולומד, ועמל בתשובות, ובחוץ, משטרות, עניינים, שבק, ושומרי ראש, הרי כל שר שמגיע מהממשלה, יש איתו משלחת שלמה של שרים, של עוזרים פרלמנטריים, ושומרים, ושוטרים, כשראש הממשלה מגיע עם השרים, זה נהיה כאילו הפגנה. מלא אנשים, בלגן, דחיפות, עניינים, משטרות, וצלפים, ובלגן, רעש אדיר. והרב לא שומע כלום. לא מתייחס לאף אחד, עד שהגיע אחד עוזרים הרב, ראש הממשלה הגיע. אה? ראש הממשלה, איפה? איך הגיע לפה? זה נקרא יעסוק בדברי תורה. צריכים לבוא, לא צריכים לבוא, מה יהיה, איך יהיה, מתי יהיה. אין לי זמן, אני פותח עסק. אני פותח עסק, ומה קורה לך כשאתה פותח עסק? כשמגיעים אליך עם הצעה חדשה, תקשיב, אתה יכול להכפיל את העסק שלך. באמצע החתונה אומרים לך את זה. חתונה, לא חתונה, אני יכול להכפיל, תגיד לי מה אני יכול לעשות. אני יכול לייעל את העסק, אני יכול לבוא ולעשות אותו עוד סניף, עוד מקום, עוד דבר. זה נקרא יעסוק בתורה. באחד מהבחירות הקריטיות, כל בחירות הן כמעט קריטיות, כי פה, בצערנו, בתוך עם ישראל, יש הרבה אנשים שיש להם מפלגות בכנסת, שהמצע היחיד, זאת אומרת, ההצעה היחידה שהם אומרים לאלו שיבחרו בהם, תבחרו בנו כדי שנוכל לסנות את החרדים כמה שיותר. תבחרו בנו כדי שנוכל להתעלל בחרדים כמה שיותר. בפורש, הם לא מסתירים את זה. זאת אומרת, בלי החרדים, גם הם לא היו קיימים. הוא לא מציע, אתה יודע מה, איזה ביטחון, אני אעשה כלכלה, לא כלום, נגד החרדים. ממש. בצורה משוגעת, שנאת, גדולה שנאה ששונאים עמי הארצות על מידי חכמים, יותר מששונאים אומות העולם את ישראל. זה אי אפשר להבין. כמה שנאה, כמה רוע. והנקודה הזאת, הרבה פעמים, ברגע שמגיע הזמן, ורואים שהצד השני של השמאל, של אותם אויבי התורה, אויבי הדת, עולה, זה בעיה מסוימת. כי אנחנו צריכים לעשות השתדלות שלנו בעשיית המצוות והתורה. והייתה מערכת בחירות שמרן הרב עובדיה הלך ממקום למקום ממש. כמו כל מערכת בחירות, אבל זה היה יותר קריטי. מכאן לכאן, הגיע 22:00, הזמן של המדגמים. כולם, העיניים שלהם צמודות למסכים, לטלפונים, לעניינים. נכנס אז יושב ראש המפלגה על הרב, היה בטוח שאולי הרב מתפלל או משהו, הוא רואה את הרב כותב תשובה. כותב תשובה בהלכה, אומר לו הרב, המתגמים, אומר לו, אמר לו הרב, אתה לא מעניין אותך, התוצאות, הוא אומר, תשובה. אבל עשינו כל כך הרבה, תרחנו יום ולילה. עכשיו אני לומד. היינו צריכים לעשות, לא אכפת לנו התוצאות. עשינו כל מה שאנחנו יכולים, אבל כאן והלך ביד השם. עכשיו אני לומד. זה נקרא יעסוק בדברי תורה. עסק תמיד, תמיד מתקבל בברכה. בגמילות חסדים. שהרבה אנשים עושים גמילות חסדים. צורה נחמדה, צורה טובה. כל הלב. אבל זה לא עסק. מה זה עסק?
הגאון רבי חיים עוזר. היה גדול הדור בזמנו של החפץ חיים. ישבו פעם אחת אצלו, כל חברי הרבנות, בווילנה, בארצות אשכנז, שהגיעו אליו. פתאום דפיקות בדלת, אלמנה. בא ישר לגדול הדור. לא טלפונים, לא משבקים, לא חכי, לא המתנה, לא. גדול הדור קם, ממרום גילו. כן, מה אפשר לעזור? או, צריכה ככה, אין בעיה, אני בא, אני עושה, בבקשה, קחי לך כסף, אוכל, כל מה שצריכה. חזר חזרה לקבוצה של הרבנים. אחרי כמה זמן, עוד פעם, דפיקות בדלת, נפתח את הדלת, כן, מה קרה? מה? או, סיפור אחר, איזה ילד עזוב. כבוד הרב, מצאנו אותו משוטט פה, לא יודעים איפה ההורים שלו, יודעים שהבית של הרב זה המקום. זה המקום להשבת עבדה של הילדים, זה המקום ש... רגע, אבל אתה עם אנשים מכובדים, נכון. אבל עכשיו יש לי עסק, עסק של גמילות חסדים. הרב מבריסק, הבית שלו היה פתוח לרווחה בצורה כזאת, שכשהוא היה מגיע, הוא היה רואה שאין לו מיטה לישון. אז הוא היה מוציא את הדלת של הבית, כי גם ככה הוא לא היה נועל אותה, שם אותה על הרצפה ויושן. בבית של הרב מבריסק, זה היה המקום הכי פעיל בבריסק. אז כל מי שהייתה לו מודעה, היה יודע איפה לתלות בבית של הרב. תאר לעצמך איזה קירות, איך הקירות היו נראים. זה המקום שיש שם הכי הרבה אנשים, בתוך הבית של הרב. יום אחד, אחד העניים, שלא הכיר בכלל את הרב מבריסק, הוא רואה מישהו מסתובב, הוא חשב גם הוא, אני כמו. הוא אומר, תגיד לי, הבעל הבית פה, כמה זמן הוא מסכים שישארו אצלו? אז הרב מבריסק אמר לו, תראה, אני פה כבר 10 שנים ואף אחד לא אמר לי כלום. במילים אחרות, אתה עכשיו תוקע את עצמך עם איזה אני 10 שנים. מינימום. כי אם אתה 10 שנים, אז גם אני לפחות 10 שנים. אחרי 10 שנים אני אשאל עוד פעם. הרבנית, אשתו של הרב מבריסק, שהכל הרי מכוחה, כי הרב היה עמל בתורה בצורה מופלאה, ועמל בגמילות חסדים בצורה מופלאה לא פחות. הייתה נוסעת איתו בעול. יום אחד הגיעו הגבאים של בריסק לרב, ורואים כל הבית כפו. זה הממש שהרב התמנה להיות הרב של בריסק. עוד לא הבית שלו נהפך להיות מקום שגמילות חסדים. ותכף נבין למה חשובה הידיעה הזאת. כל הבית קר. שאלו אותו, מה זאת אומרת? אנחנו הרי עם המשכורת מקבלים גם מביאים עצים. אז הרבנית אמרה, לא, הרב מחלק את כל העצים לעניים. כל העניים שמגיעים אין להם, נותן להם את העצים. אז אנחנו קופים. הלכו מילאו את המחסן עוד פעם של הרב. למחרת באו עוד פעם. מה קרה? העניים שמעו שנתתם, מיד באו לרב, נתן את הכל. באו לרב, אמרו, תקשיב, אנחנו ממלאים לך את כל המחסן פעם שלישית, בתנאי אחד, אם אתה נותן לעניים זה גזל. רק לך. למחרת באו לבקר, עוד פעם כפו. הרב, מה? נתת, אמר להם, לא, חס ושלום, זה גזל. אז למה אתה לא מסיק? אמרתי, אם העניים קופאים, גם אני כפה. זה נקרא יעסוק בגמילות חסדים, זה העסק שלי. וזה הסיבה שציינו בהתחלה, שזה היה ממש על ההתחלה, שעדיין האנשים לא הכירו שהבית של הרב מבריסק יכול להיות יותר טוב מהבית שלהם. כי אם כן, הוא לא היה נותן את העצים, כי הנה, יש פה עניים, זה הבית שלהם. המחשבה הזאת להפוך גמילות חסדים לעסק, זה מחשבה קשה מאוד. מה, בכל רגע? בכל זמן? פתאום באים אליי, פתאום מציקים לי, פתאום משגעים אותי. כן, אבל העסק הרי, אם מישהו מתקשר אליך באמצע פגישה חשובה, אומר לך, תקשיב, יש לך הזדמנות עכשיו להרוויח 100,000 דולר כל חודש. תרד אליי עכשיו. לא משנה עם מי היית נפגש. אתה יורד. כי זה עסק, מה זאת אומרת? זה פרנסה, זה כסף, מה הבעיה? אבל בענייני גמילות חסדים, מישהו מתקשר אליך בפעם השביעית, או, אין לי כוח, אין לי כסף, אין לי זה. אתה יכול להפסיק לשגע אותי, בבקשה? כבר 7 פעמים התקשרת היום. עזרנו לך, תודה רבה, שלום. לא, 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 זה... ואיך אתה מקבל בסבר פנים מישהו שאתה יודע שעל ידו אפשר יהיה לעזור? לעסק שלך? איזה סבר פנים? איזה, תודה רבה. איזה, אתה רוצה לאכול? אתה רוצה לשתות? או, כן, תביאו, תביאו עוגות.
אבל אם מגיע אליך זה אני, צלצל לך ב-11:30 בלילה, בפה, בפיימון, בפה. אה, פנים זועפות, למה אתה מפריע לי לחיות? למה אתה מפריע לי? זה נקרא יעסוק בדברי תורה. ובגמילות חסדים. עסק אוהבים. עסק לא מתנתקים. עסק זה החיים. אם אתה חושב שהעסק הוא לא החיים, אז העסק נראה בצורה צולעת. אבל אדם שמקדיש את כל החיים שלו לזה, יום בלילה, יום בלילה, יש אנשים שהיו עובדים 20 שעות ביממה. תגיד להם, תעשה חסד 20 שעות ביממה, 20 דקות כבר קשה לו. למה? זה לאנשים אחרים, זה לא אני. לעסוק בגמילות חסדים זה להפוך ולחשוב איך אני מגדיל את הגמילות חסדים. כמה עזרנו עד עכשיו? 10,000 בחגים. חג הבא נעשה 100,000. מה, אתה משוגע? לא, אני לא משוגע, זה פשוט עסק. הרי אם היית מרוויח 10,000 דולר כל חודש, הייתי אומר לך, אתה יודע מה? בוא נחשוב איך אנחנו מגדילים ל-100,000 דולר בחודש. השתבח שמולד, יש לך עוד יצות? רק 100,000 דולר, אתה יודע מה? אולי תנסה מיליון. והרי הכל גם ככה זה בידי שמיים. הבעל יתאר מסיים בעדו. אז למה לא לחשוב יותר? למה לא לחשוב יותר? לעשות עסק, להגדיל. יותר תורה, יותר גמילות חסדים, וקל וחומר בדבר שהוא גם תורה וגם גמילות חסדים. שזה זיכוי הרבים. כמו שאמרנו כבר עשרות פעמים, את מה שאמר רבי יונתן אייבשיץ, שזה הכוונה של הגמרא ביומה בדפתת עמוד ב', שנחרב ואבון סגינת חינם ששנו אחד את השני ולא הוכיחו. תשרף בגיהנום, לא אכפת לי, אני לא קשור אליך. תחתוך לעצמך תברידים פה, ישרפו אותך שם, בשבילי זה אותו דבר, זה סינת חינם. אתה רואה אנשים חללי שבת, אתה רואה אנשים. למה אתה לא בא ואומר להם ומנסה לעורר אותם עוד פעם ועוד פעם בעוד דבר ועוד עניין בעוד... למה? עזוב, לא נעים, כן נעים וכו' וכו'. אז ברוך השם שהיום יש את הרשת, שכשאנחנו באים ועושים את השיעורים וזה מגיע לאנשים, זה אחד מחסדי השם. כי סוף כל סוף, כל סוף כשאתה מגיע לבן אדם בדרך עקיפה, זה הרבה יותר מתקבל על הלב. וגם משמיים עשו שזה יהיה יותר נוח. אבל זה חלק מהדברים שאפשר לנצל את הפלטפורמות הללו בשביל יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. איך? אתה עוסק תורה. אתה עוסק תורה וגמילות חסדים. לעשות הכל, איך הם יקשיבו לשיעור. יעשו קליפים? קליפים. השתמש ב-AI? השתמש ב-AI. תפרסם את זה בפייסבוק, בטיק טוק, באינסטגרם, באמלק, לא משנה איפה. תפרסם כל מקום להציל לשמות. למה? כי את העסק שלך לא היית מפרסם? אם אני אומר לך, תקשיב, יש איזה אתר סיני. אם אתה מפרסם שם, יש לך לקוחות מכאן עד הודעה חדשה. משתבח שמולה, תביא. לא, יש אתר עכשיו? יפני. תביא יפני. לא אכפת לי מאיפה, כסף. לא משנה, כסף יפני, כסף סיני. זה כסף, זה עסק, תביא לי. ואם אומרים לך צרפתי, קוריאני, לא אכפת לי. אם זה עסק, מה אכפת לי למי אני מוכר? זה בדיוק הנקודה וזה הדבר. כל דרך שהיא שאפשר לבוא ולפרסם שם השם בעולם, שזה נקרא יעסוק בתורה ובגמילות חסדים ביחד, עם כל הרעיונות, כל הדבר שהאדם יש לו שתי סרטים, סרט של ביטול תורה, סרט של לימוד תורה, כל הדברים איך לגרום לו ללחוץ על הסרט של הלימוד תורה, זה נקרא יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. כל רעיון שאפשר לייעל, איך אפשר יותר לעזור לעניים. בבגדים, באוכל, בלא משנה במה. עסק, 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 לעשות עסק מהדבר. זה נקרא יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. ולכן המחשבה הזאת, הדרך הזה, הדרך הזאת, היא בעצם דרך עליונה לזכות בלי ספק, להינצל מחבלו של משיח. פחות מיעסוק בתורה ובגמילות חסדים, פחות מעסק, לא כתוב שהוא לא עושה, הוא רק לא עסק. הוא למד, הוא קרא, הוא כן, אתה יודע מה, מדי פעם, כן, פה אני נותן איזה כסף, פה אני עושה משהו פה. אני לא, לא, לא מדובר באדם שלא שומר כלום. הוא לא עושה עסק, אין לך הבטחה שתנצל. אין הבטחה. אתה עוסק? עושה עסק קריירה כמו שצריך? בבקשה. אז זה מובטח לאדם שיעסוק בתורה או בגמילות חסדים, זה מה שיבוא ויציל אותו. מחבלי משיח. יבוא בן אדם, יגיד, תקשיב, אני לא יכול. אני לא יכול. אין בעיה, זה שלוחו של אדם כמותו. יש ברוך השם ארגון נפלא, ארגון בעזרת השם. אחד הארגונים היפים, אתמול, מישהו ביקש ממני ברכה. אמרתי לו, יהי רצון שתזכה להיות מחובר לארגון בעזרת השם. אמר לי, מה זה הברכה הזאת? הפעם לא שמעתי. אמרתי לו, זה הברכה המקסימלית שאני יכול לברך. למה?
כי כשאדם מחובר לאנשים שבאים ומוסרים את נפשם בשביל קדושה, בשביל עם ישראל, ללא כמה, על מנת לקבל פרס, ללא קרדיטים, ללא כלום, אז האדם שורה במקור הברכה. כי שם, בעזרת השם, שמק הגרים, השם שלו, לפרסם שם השם בעולם. זה מקרה השם הברכה. יצב השם לך את הברכה באסמך. הקדוש ברוך הוא משפיע עליך את כל הברכה כשאתה מחובר אליו. בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא עליך וברכתיך. כל מקום שיהיה הזכרה של השם, יש ברכה מצויה. אז כשאדם מחובר לדבר הזה, תמנה שלוחו של אדם כמותו. מה זה שלוחו של אדם כמותו? כמה יעלה לי לבוא ולעשות משהו משמעותי בארגון? איזה פרויקט? יגידו אנשים, אין לי כסף. אין לך כסף, אתה בטוח? יש לך תוכנית חיסכון, נכון? אתה שומר בפנסיה בצד. מה יהיה בגיל 65? איך אני אתפרנס? מי אמר שתחיה עד גיל 65? אדם בטוח. מה אני אוריש לילדים? הלו, מה הורשת לעצמך לעולם הבא? מה, יש לך משהו לעולם הבא לבוא לשם? הגיע אליי איזה יהודי, עצוב. מה קרה? אומר לי, כבוד הרב, אז כן, עבר תהליך גירושים קשה. הפסדתי את הדירה. אין לי דירה. חר בשכירות. רציתי לעודד אותו. אמרתי לו, מצב שלך לא כזה גרוע. ברוך השם, גם אני אין לי דירה. אין לך מה, אין לי דירה גם, אני ברוך השם חיים בשכירות, שמח וטוב לי. מסתכל עליי ככה, מה? אתה בטוח? לא אין לי. לא אמין. אין לך דירה, לא קנית דירה. לא. אז הוא התחיל להרגיש כבר לא נעים ממני. הוא בא להתלונן אליי שהוא איבד את הדירה, ואני אומר לו, אני בעצמי חיים בשכירות. אמרתי, לא, אני אגיד לך. יש לי בניין. אמר לי, ידעתי. מה, אתה צוחק עליי, אתה אומר לי, אין לי דירה, יש לי בניין. אמרתי, לא פה, שם. שם. אני שם, מנסה לבנות אותו. כל פעם אני שולח עוד קצת חומר, עוד קצת דברים. לא דירה, בניין. אחרי זה עוד בניין, שם, לא פה. אתה בטוח שאין לך פה משהו? אמרתי לו, אם אתה רוצה, יש לי מקרר, שההורים שלי קנו לי מתנה. זהו. מה אתה צריך דירה? מה אתה עושה עם דירה? אם אתה רוצה כדי לקיים מצוות יישוב ארץ ישראל, תקנה קבר. יותר זול. 400 בארץ ישראל. מה אתה צריך? דירה? שכירות גם. יוצאים לפי רוב הפוסקים. אלא מה? המחשבה הזאת בעצם, גם בזה אנחנו רואים מה זה יעסוק, מה זה עסק. אדם רוצה לקנות דירה. אז כן. כמה בלגן, הולך, לוקח משכנתות. רגע, והמשכנתה הזאת מאשרת לי רק אם יש לי 30%. וה-30% הללו זה מקרן מכסף שלי, אבל אין לי את הכסף. אתה יודע מה אני אעשה? אני אקח הלוואה מבנק אחר, ואז יהיה לי את ה-30%, אבל הבנק האחר לא מאשר אם אין לי משכורת. אבל בפועל אין לי משכורת. מה אני עושה? יש מישהו מאחר. מה זה מאחר? משקר. לוקח, אומר לך, תקשיב. אתה נותן לי 10,000 שקל, אני מסיק לך את הלוואה. איך? פשוט. אותו מאחר מזרים לו כסף, כאילו, באופן שהוא. כאילו הוא מכניס 5,000 שקל כל חודש בתור איזה משכורת. אבל הוא לא עובד, זה רק בשביל לקבל את המשכנתה, רק בשביל לקבל את ההלוואה. בלגנים, עניינים, ואחר כך לוקח, ואחר כך זה, ובדיוק חסר לו 100,000 שקל אחרונים. והוא לא יודע מה הוא עושה, אתה יודע מה, אני אולי יבקש מהם הלוואה, אולי הם ייתנו לו, אולי כל זה כדי לבוא ולקנות כמה עסק, כמה מחשבות. אם היית עושה את כל העסק הזה, איך לקרב יהודים? וחישב מחשבות לבלתי יידח ממנו נידח, זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה. הייתה מגיעה הגאולה, לא היה צריך בתים, לא היה צריך כלום, היה מגיעה הגאולה, היה איש תחת גפנו, תחת תאנתו. רק מה אדם? איך אני אשיג עוד דירה, איך אני אשיג עוד מקום, איך אני אשיג עוד זה? ויש כאלה מסכנים בכלל. מחשבה שלהם מסכנים, על רכב. הוא חייב לקנות את הרכב הזה. טסלה. חייב. למה? כי לדעתו כל מי שיש לו טסלה, הוא עשיר. הוא לא מבין שלא כל מי שיש לו טסלה הוא עשיר. אלא זה שמוכר לו את הטסלה הוא עשיר. אבל זה השיגעון של האנשים. וזה השיגעון. ומה הוא מוכן לעשות בשבילו? לקחת הלוואות, לקחת שיגעונות, לקחת דברים. על מה ריבון העולמים? אבל זה העסק, זה העסק שלי. עכשיו העסק שלי זה טסלה, עכשיו העסק שלי זה בית, עכשיו העסק שלי זה השיגעון הזה. אז כבן אדם מתייחס לזה, יעסוק בתורה בגמילות חסדים, כמו שהוא מתייחס לעסקים שלו, כמו שהוא מתייחס לחיים שלו, לדבר הזה, לאהבה שלו, לעניין הזה, זה מה שיציל אותו מחבלי משיח. ונסיים ברעיון נוסף של שאיפות. מה זה שאיפות? כמו שבאנו ואמרנו, כל אדם רוצה להגדיל את העסק.
אני מכיר בן אדם אחד, יום אחד הוא אמר, תקשיב, אני לא רוצה הרבה. תן לי כל יום את המשכורת שלי, את מה שאני צריך. אמרתי לו, כמה אתה צריך? אמר לי, 5,000. אמרתי לו, תראה, אם אני משיג לך 5,000 בחודש, אתה יושב כל יום לומד 8 שעות, בלי הפסקה, כמו ביום של העבודה. תן לי לחשוב על זה. טוב, הולך, חושב. אחר כמה זמן אומר לי, אם תיתן לי 10,000, אני אעשה את זה. אתה לא תראה. היום אתה עובד עבודה פיזית קשה מאוד. כבר סיכנת את עצמך, הבאת על עצמך מחלות. ב5, אז לשבת, ללמוד תורה, אתה רוצה 10? מה ההיגיון? לא, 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 קשה, קשה, קשה. אבל אתה יודע, אם תיתן 10, נו. אחרי כמה זמן, היה לי עניין לעזור לו. היה משפחה, היה אדם שחששתי שיזיק לעצמו בגלל כל העבודות. מכאן לכאן אמרתי, טוב, אתה יודע מה, יש מצב על מה לדבר, אבל אתה צריך לשבת וללמוד פחות 12-14 שעות ביום. ניתן לך פרויקטים, איך אתה מסיים שעס בבלי ירושלמי בשנה, עם שולחן ארוך. אתה מוכן? לא, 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 זה כבר קשה, זה כבר זה. לא, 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 זה כבר גדול, לא, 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 לא. עזוב, תן לי את 5,000 שקל שלי, שקטים, רגועים. מה, פתאום אין לך תאוות ממון? לא, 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 לא. אבל אז, אמרתי לו, איך אתה מסתדר, עניינים של פרנסה? הוא אומר לי, אני מלא לוטו מדי פעם. שלו, ואז מה זה עוזר לך? אומר לי, מה, אם אני עושה מכה, 10 מיליון, זהו, זה סוגר אותי, אני יכול לשבת ללמוד. אבל אמרת, מספיק לך, 5,000, זה, זה. וגם הנפש לא תמלא. גם הנפש לא תמלא. זה הנקודה. בעסק, אדם כל פעם רוצה להגדיל את מחזור המחירות שלו. כל הזמן רוצה יותר, רוצה יותר. ככה גם בן אדם חייב לשאוף. גם אם הוא לא מצליח, הוא חייב לשאוף. כל אדם שיש לו עסק הכי מינימלי, גם אם הוא לא מאמין בעסק הזה עצמו, תגיד לו, אתה רוצה שהעסק הזה יצליח? שיהיה עוד סניפים, שיהיה עוד דברים? כן, הלוואי, למה לא? זה דבר. צריך לעשות ככה, כמה שיותר לשאוף בדבר הזה, ויהי רצון שנזכה כולנו לעסוק בתורה ובגמילות חסדים, אמן כן יהי רצון. את ראש הארגון, הרב ירון בן דוריס, יהי רצון שבכל אשר לפנה יסכים ויצליח, ייתן לו הקדוש ברוך הוא שפע גדול של פרנסה טובה, ויגדל בתורה ויראת שמיים, אמן כן יהי רצון. שנה טובה, everyone. I hope you had an amazing Rosh Hashanah and Yom Kippur. And now that the judgment is behind us, we want to show HaKadosh Baruch Hu that our hearts are better, are cleaner, and we want a beautiful year. And we want to celebrate this holiday and fulfill the obligation from the Torah to be with complete happiness during the holiday of Sukkot. V'samachta b'chagecha. There's a verse in the Torah where Hashem commands us to be happy during Sukkot. But how can we be completely happy when we know that there are still thousands of poor Jewish families in Eretz Yisrael that do not have food to eat during this holiday, needless to say, struggling the rest of the year? Over the last couple of weeks, our Be'ezrat Hashem organization has done everything we possibly could to help Am Yisrael eat, to help Am Yisrael learn Torah, to help Am Yisrael both spiritually and materially. We had 3 Siyum HaShas events, one before Rosh Hashanah, one after Rosh Hashanah, and one after Yom Kippur. This brought tremendous strength to Am Yisrael, especially during this time of war, as we see the open miracles, Baruch Hashem. In addition to that, as you saw from the videos, there were food distributions in several locations, in Yerushalayim, in Bnei Brak, Netanya, and several other locations where we helped hundreds of families of widows and orphans that simply needed food. Not because they needed extras, but simply they had nothing else. There are many other stories of different people that needed our help, and we did whatever we could. And instead of reaching to 10,000 people and feeding them, we actually reached nearly 12,000, Baruch Hashem. In order for us to show HaKadosh Baruch Hu that our hearts have improved, are cleaner, especially after this judgment of Yom Kippur, we want to make Am Yisrael happier. Please help us by helping Am Yisrael. Contribute to the campaign. Show HaKadosh Baruch Hu that it's not only in words that we say that we love Him and we care about Him and we love Am Yisrael and we care about Am Yisrael, but rather
We're putting our money where our mouth is. Contribute to the campaign as generously as you possibly could so we could reach even more people, so we could help even more people during this holiday, because there's quite a few other locations that we want to get to. There's quite a few other families we want to get to. And instead of reaching just 12,000, perhaps we can get to 15,000 families, maybe 20,000. The key is to do as much as we possibly can to really express how happy we are. We want to make Am Yisrael happy. Thank you very much. May Hashem bless each and every one of you, a thousandfold of whatever you donate to this campaign at this time. Kol tov, bracha v'hatzlacha.